לפני שנראה את הטבלה השמאל, מהמקור השמאל, מפה נובעת השנאה שלו לתורה, ליהדות, אז ידוע כבר, כל העיתונים מופיע על סעד גרבוז, האמן, הסופר, גרבוז, שטוען שולטים בנו קומץ מנשקי קמיות, והאמן יאיר גרבוז צוקף בכנס השמאל את גוש הימין, חרדים, שולטים בנו קומץ, גזענים, מושחתים, חזרים, כוללים, מנשקי קמיות ודלילים, ומשטחים על קברי קדושים, והתקפות ממש נגד התורה, נגד שומרי תורה, נכון, ללא ספק, זה גרבוז זה, כנראה שהשם שלו קשור לגרבז, שזה זבל והשפה. כן, כדאי שאמת תקן את השם מגרבוז לגרבז. כל דרך שלא יהיה, ללא ספק, השמאל, אלו שבאמת מתנגדים לתורה, השמאל הקיצוני, ללא ספק יונקים מכוחות של תומה, כן, אולי זה לא מתאים להגיד זה, אבל זה מה שהקבלה אומרת, וזה מה שהזוהר אומר, הרי הקדוש, שהשמאל קשור לסמאל, וסמאל זה כוח בשמיים, שקשור לשמאל, השמח והסין מתחלפות, והסמאל הוא השטן, בעצם הוא זה שקשור למלאק, שעושה הכל לפגוע בתורה, בקדושה, בתורה, בצניות, וזהו, זה כנראה הגרבז' הזה, כנראה שהוא קשור עמוק לעניינים האלה. אם כן, בואו נראה את הטבלה, שאומרת לנו באמת מהו השמאל, מהמקורו, מאיפה הוא נובע. כן, טבלה מאוד מעניינת, שפעם אחת בתורה מופיע השמאל והשר שלו בשמיים, סמאל, לא יומן. השמאל והסמאל, ואת אומרת לנו שזה באמת הידה שהייתה עם כוח בשעתו, כן? גם כתוב בעצמם שכוח קשור לשמאל, וסכנה של כיליון חס ושלום. בכל זאת, איך שלא יהיה, כפי שאמרנו, קשור לפי הקבלה לעמלק, שהסמאל הוא השטן שלו, ואלה כוחות של תומה, של אויבי הקדושה וישראל, והם כמובן מטרפים לחלק את הארץ, לתת לפלסטינאים, והשעת השמאל, האירופי כמובן, שאת הכסף מספקים בזה השמאל, שהם באמת אויבי, כן, כפי כתוב פה, הם אויבים, בואו שהם אויבים לישראל, ומשייסים אותם זה השמאל הקיצוני בארץ, כמובן. וזה קשור לאדום, אירופה. אם כן, טבלה מאוד חשובה, ואקטואלית מסבירה מדוע ומנעין יונק השמאל, שגרבש זה, ממש ביטא את זה בצורה קיצונית ביותר, שבוטה ביותר, שמש גרמה לכולם האנשים שיש בהם קצת הבנה ויושר, הבינו שמדובר פה על מקור שהוא ממש סטני, המלאקי אפילו אפשר לקרוא לו, שהשנאה שלו יוקדת נגד התורה.